שלום. ב-24 ו-25 במאי אנו עומדים להיפגש בכנס למידה ארגונית. הכל כבר מוכן. כמעט. נו טוב, תמיד יש את הסידורים האחרונים שצריך להשלים. השנה שמים את הדגש בכנס על הידוק הקשר בין למידה ועסקים. במציאות המאתגרת דברים שהיו מונחים על מקומם לאורך זמן, מקבלים תפנית ומשנים את מיקומם. ועוד לפני שהבחנו לאן הם זזו, הם נעו כבר למקום אחר. האתגרים הופכים להיות ליותר ויותר מורכבים. זה דורש מאיתנו הבנה במגוון רחב של נושאים והיכרות מעמיקה עם תחומי פעילות הארגון. הדרך היחידה לתקשר באופן אפקטיבי עם הארגון זה לדבר בשפתו, בשפת האם, השפה העסקית. אחרת, החבל יקרח אדוק על צווארנו. תוכלו למצוא בכנס הרצאות ופעילויות שונות שיאפשרו לכם להבין טוב יותר את אתגרי החברה ולאמץ דרכי פעולה מתחומי עיסוק אחרים שרלוונטיים לעולמנו, כגון ניהול פרויקטים, חשיבה אסטרטגית, תכנון וניהול תקציב, פרקטיקות שיווקיות ועוד. הכל כמובן בהתאמה לאופי הפעילות שלנו. כמו בכל שנה, נעסוק גם בסוגיות למידה במסגרת מסלול העצמת הדור הבא, ונראה מה יתחדש בעולם טכנולוגיות הלמידה. נקיים דיונים מקצועיים במסגרת שוק הדילמות, ותוכלו לקבל ייעוץ אישי ממיטב המומחים בבר פתרונות למידה. את כל הפרטים ניתן למצוא בתוכניית הכנס באתר ובסרטונים הנוספים. בואו, הצטרפו לחגיגת הלמידה השנתית וירשמו כבר עכשיו. כולם יהיו שם. אני מקווה שגם אתה ואת. אגב, אפשר גם להגיע ללא עניבה. להתראות.